הר. ובחרתי שיר אחד מתוך זה. עשי פסח לעצמך. ניגון המגיע ממטבח המסעדה מעלה דמעות בעיניי. מישהו מזמר עבורי ניגון של גאולה. הגשם השוטף מחזירני לעצמי, חושף אחת מעשר המכות שאני מכה על חטא. מה אני עושה פה עדיין? ארץ זרה, הרוח בחוץ רוח מערבית היא, אכזרית מכל הרוחות, היא שדחקה בי לנוע מזרחה לרובע היהודי של העיר ניו יורק. המסעדה ריקה מאדם, ממורקת לפני החג. עשי פסח לעצמך, מרקי נפשך מהחמצותייך, פני מקום לחירות המובילה לארץ המובטחת אשר במשנתך. לשער הבא שנקרא נרקדת. זה, השיר הזה נכתב, אני מאמינה שכל אחד חווה את זה, אחרי תקופה של מחלה, זה לא חייבת להיות מחלה קשה, אפילו שפעת. ואחרי זמן רב שאנחנו חושבים שזה לעולם לא ייגמר, מכירים את הרגשה הזאת? פתאום מגיעה איזו שעת חסד ומרגישים שהבריאות חזרה. על זה מדבר כאן. התנועה שבתוכי. קמתי הבוקר מחולי, הו מאבלי החורפי, הויה. בגופי תנועה חדשה, זרימה, מקודשה, מבריאה. רגליי תופפות חוברות לאדמה, נושקות בחיבה, אומרות, הננו עמך, עם האדמה, היא, היא, היא. רגליי תופפות מאירות לבבי, הויה, הביטה, הביטי חוצה יפתי, השערה עבור עברה, יא, הויה. מבעד החלון רואה עץ לימון, מלוא הפרי. שלושה לימונים פורצים מקצה ענף. איזה פריון, אל עליון, תוויה, הויה, הויה. אצבעותיי נוטפות מן. כן, אזיל מן. רגליי תופפות, תופפות. נשימה עמוקה ממלאה בית חזי. הוויה. עצים מקיפי ביתי שרדו אף הם השערה. חבריי המיטיבים, זקופים, כנועים, מוריי אתם, אשראי לי, הילי, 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 הילי. נשימותיי איטיות, עמוקות, רוקדות ריקודן. כפות רגליי מחפשות קווקוויי, אעמוד כאן בכתם חיי. כתם השמש שבחדרי נושמת. השיר הבא נכתב בקונצרט. אולי אתם מכירים את המוסד הירושלמי שנקרא אתנחתא. אז ידיד אחד שלי, שמנוע גם בשורר, הזמין אותי להצטרף אליו, ואמרתי, בסדר, מכיר את המוסד הזה. ואז קרה לי מה שקרה לי, ואני אקריא לכם. חן חן אחי, על אתנחתא בצדך, בחורסה רפודה כיצוע. הו, שירת פסנתר, אני כנס, מקלדת מיתרים, הומלה, מלה, הומה לי לך והלאה.
שירת שופן חולפת באורכיי, מרקידה מיתריי, מניעה גופים בדילוגים ליציע עליון שמימי. או, כלילותך שופן מרווח אל קוטיי, נועם ריקודי ממלא אולם, נושק פסנתרן. חן חן אחותי, שופן שופע בך, הרוקדת בקונצרט, גם עבורי. יכולים לתאר לעצמכם, האנשים הסתכלו, מי זאת שרוקדת? טוב, עכשיו... בתוכי